זוכרת נובמבר. לא פעם זה קורה לנו כשאנ... נכון, נכון מירי, נכון מירי, תודה מירי. זה לא פעם קורה לנו שאנחנו עושים עם הילדים שלנו ברכב, ואנחנו עושים משהו שאנחנו לא צריכים לעשות, אם זה גם בדיבור, או אם זה פתאום אנחנו מביטים אל עבר המכשיר הסלולרי שלנו, והילד מאיר לנו על כך, ואומר שזה לא בסדר, ואז אנחנו אומרים, אוקיי, מה אני עושה עכשיו עם זה? כי הילדים שככה, כשהילדים מאירים זה ממש ממש לא נחמד, אבל גם הם לומדים מאיתנו בהתנהגות הזאת. שלום לאבי ורון, יועץ צרכנות וטכנולוגיה. בוקר טוב, ארז, מה שלומך? אני בטוב. אז מה קורה בעצם ברכב כשהילדים רואים אותנו נוהגים, ואיך אנחנו בעצם אמורים להתמודד עם העניין הזה? תראה, כל הנושא של הורות הרי הוא הרבה בנוי על דוגמה אישית. הצורה שאנחנו נתנהג, בין אם נרצה או לא נרצה, תרומץ על ידי הילדים שלנו, וסיפור קוריוז שחבר שסיפר לי, שהבן שלו לא דיבר עד גיל שנתיים. והמילים הראשונות בסופו של דבר הוא אמר, הם היו כללות, כי זה הדבר שבדרך כלל האב פלט בזמן הנסיעה, ואפשר להבין למה. כן. התנהגות, איך אומרים, הרבה דברים אנחנו עושים בלי משים, אבל יש התנהגות, איך אומרים, שנקרא לזה כמעט קרימינלית, אם לא קרימינלית. סתם סיפור קוריוז שקרה לי לפני כמה ימים, אני חוזר מהמרכז המסחרי עם הילדה הקטנה שלי, אנחנו עוברים יד ביד במעבר חצייה, כמובן רואים שהרכב לפני המעבר החצייה נעצר, מאחוריו נעצר בחריקת בלמים פשוט מטורפת, ג'יפ גדול, ואני רואה את האם יוצאת מהג'יפ בבעלה, חשבתי שהיא יוצאת חז וחלילה אם קרה משהו לג'יפ, לא, היא יוצאת ורצה מאחור לפתוח את הדלת ולאסוף את הילד שנפל נכבד במושב, הוא פשוט אף לא היה חגור ונפל לרצפה. זאת ההתנהגות, איך אומרים, אני כמובן לא מאשים אף הורה, איך אומרים, שלפעמים בלי משים, מעבירים תחנות ברדיו ועושים דברים, איך אומרים... אז זהו, העניין שאנחנו מנסים, הרי אנחנו בתור הורים מנסים להעביר מסר לילדים שלנו שצריך לנסוע כחוק, וצריך להתנהג כמו שצריך, ואסור לקלל, ואסור... ואתה יודע, איפשהו יש כאן את המסר הכפול, כי אנחנו מצד אחד אומרים להם לעשות משהו אחד, ואז אנחנו נכנסים איתם לרכב, ואנחנו מגיעים לצוימות, ומישהו חתך אותנו, ואז כמובן אנחנו מקללים, ופתאום הטלפון מצלצל, ואני אומר, ואנחנו אומרים, אולי בכל זאת נענה לטלפון, ובעצם אנחנו עושים את כל הטעויות האפשריות במקום, ברכב, שאפשר לומר שזה מקסימום הטעויות שאנחנו עושים מבחינת הדוגמה האישית. נכון. תראה, אנחנו צריכים להבין שאנחנו כהורים לקחנו על עצמנו אחריות מסוימת. אנחנו לוקחים מאחורינו את האוצר הכי גדול לנו, ואני לא רוצה לדבר אחורים, אני פונה פה באמת גם לנושא הרגש, לא רק למחשבה, כי פה באמת הרבה פעמים כל מה שקשור להורות זה הרבה קשור לרגש יותר מאשר מחשבה. כן. לצערי, אמי שנלחמה הרבה שנים בסרטן, איך אומרים, נפרדתי ממנה ואמרתי עליה קדיש, ואני יודע מה זאת ההרגשה להיפרד מאדם כזה. ומצד שני, אני הייתי בהלוויה של חברים שנאלצו לקבור את בנם, שאיך אומרים, ימיו נגדעו בנסיבות טרגיות. אני רוצה להגיד לך שבאותה הלוויה אני, איך אומרים, נשברתי הרבה יותר, כי זה דבר לא טבעי. בוא נאמר, זה דבר הכי קשה שהורה כנראה יכול לעבור, ואנחנו בלי משים, רגע של חוסר תשומת לב, כמו אותה אישה שלא נעצרה עם הג'יפ, אם חס וחלילה לא היה אוטו לפניה, כנראה היא עשתה משהו שמנע ממנה לראות, זה כביש פתוח, כן, זה ראייה מצוין, היא עשתה משהו, ואם חס וחלילה יד קטן היה עובר שם, ובוודאי לא הייתה רואה אותו מעל המכסה של המנוע של הג'יפ, אז זה היה נגמר אחרת, ויכול להיות שאני לא הייתי מנהל אותך את השיחה אם זה לא היה אותה לפניה. נכון. הטעויות הקטנות האלה, הרגע של המלינסים, מה יקרה? עיקר, תחשבו כל הזמן, יודע שזה אמוציונלי, תחשבו כל הזמן דוגמה אישית, דוגמה אישית, דוגמה אישית. הילד רואה אותי, ובסופו של דבר התנהג כמו שאני מתנהג. אבי ורון, יועץ צרכנות וטכנולוגיה, אני מאוד מודה לך. בבקשה, יום טוב.